לינוקה, פסוק לפסוקה, אמר לתינוק בתלמוד התורה, תגיד לי, מה הפסוק שלימדו אותך היום בתלמוד תורה? אמר לו, אין שלום, אמר השם לרשעים, כביכול אין תקנה. מסתרות בית כנסת, אמר ללינוקה, פסוק לפסוקה, אמר לו, כי תכבסי בנתר וקרבי לך בורית, נחתם עוונך לפניי, אמר השם. כביכול לא משנה כמה תנסה להתנקות הכתם עדיין לפניי, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אין תקנה. הלך לעוד בית כנסת, אמר ללינוקה, פסוק לפסוקה, אמר לו, כי תלבשי שני, כי תעדי עדי זהב, כי תקראי בפוך עינייך, לשווא תתייפי. לא משנה כמה תנסה להתייפות הכל לשווא, אין תקנה. אומרת הגמרא ככה הלך ל13 בתי כנסיות וענו לו על זו הדרך. אומרת הגמרא שהתינוק האחרון אמר לו את הפסוק ולרשע אמר אלוקים, מה לך לספר חוקיי? אבל כיוון דמגמגם, אבל התינוק היה מגמגם, אז הוא שמע ממנו, ולאלישע אמר אלוקים, מה לך לספר חוקיי? רבותיי, זה דורש מחיאות כפיים, אני חושב, ראיתם דבר כזה פעם? אתם יודעים איפה הוא למד, באיזה ישיבה הוא למד? ישיבת רונסון. הגיע לי לרונסון, הגיע לי. עשו מכינה לרונסון, והביאו אותו אליי, ותראה מה זה, בן 17. פסוקים בפור, איזה דבר, אני מתרגש, אני מתרגש. זכית, ישמח אביך ותגד הולדתך, מה זכית? מה זכית? בכך, אני מתרגש לשמוע. תודה רבה, כבוד הרב, כל המילים. אז אומרת הגמרא, הגיע מים עד נפש לאלישע, כיוון שסכין, אבא ביד, סכין היה בידו, עשה מעשה נורא, חתך את התינוק לחתיכות ושלח אותו ל13 בתי כנסיות. ועל פי הגמרא בירושלמי, הוא הלך לתלמידי ישיבה עם חריפותו, למד איתם תורה, הראה להם שהם לא יודעים ללמוד, ואמר להם, קומו, מה יש לכם לעשות? הולכו תעבדו, וככה הוציא אותם. מעשה נורא. אומרת הגמרא, תינק שהגיע כיסו בעולם הזה, עלה לבית דין של מעלה. למיתן, לדיינה. לגיהנם, לא הורידו אותו. כל זה למה? אומרת הגמרא, משום דעסק באורייתא. התורה שהוא למד היא עמדה לו והלכה איתו עד עולם. היא לא עזבה אותו ולא נתנה לו להיכנס לגיהנם. ולא רק בעולם הזה, אלא אפילו, לא רק בעולם הבא, אלא אפילו בעולם הזה. אומרת הגמרא במסכת מועד קטן, בנה חיה ומזונה לאו בזכותי טליה מילתא, אלא במזלת טליה מילתא. בור הדבר שבנים שיהיו לאדם חיים ומזון, לא משנה גם אם יהיה הבן של הצדיק, האדמו"ר הקדוש, זה לא יעזור. אם לפי מזלו נגזר שלא יהיו בנים, לא יהיו בנים. אם נגזר שלא תהיה פרנסה, לא תהיה פרנסה. ואומר האור החיים הקדוש שמשה רבנו בפרשת העקב בא וחידש דבר. כל המצווה של אנוכי מצווך היום תשמרו לעשות למען תחיון ורביתם וירשתם את הארץ. אומר משה רבנו, התורה היא מעל המזל. אם בני ישראל ישמרו את התורה וילכו וישתוקקו לתורה ומצוותיה, הקדוש ברוך הוא ייתן להם בנים, אף על פי שלא נגזר במזלם, וגם מזונות וגם אריכות ימים, בכל מכל כל. והראיה לדבר, אבי האומה אברהם אבינו, אומרים רבותינו, התקיים בו למען תחיון, הוא חי עד גיל 175 שנה וירשם את הארץ. הקדוש ברוך הוא הבטיח לו ולזרעו עד עולם נחלה ארץ ישראל. ועוד אומרים רבותינו שלפי מזלו בכלל היה אמור להיות עקר ללא בנים, התקיים בו ורביתם, ונולד לו יצחק אבינו, ואחריו יעקב אבינו, תפארת האבות הקדושים, ואחריו כל עם ישראל. וזאת משום מה? אומרת הגמרא במסכת יומא שאבותינו קיימו את כל התורה כולה, כי הוא הלך עם התורה הקדושה. עוד דבר אומרת הגמרא על רבי עקיבא. רבי עקיבא, כן, התנא הקדוש יצא שמו מסוף העולם ועוד סופו, הלא זה היה רבי עקיבא בן יוסף בן גרים, פשוט, שנבלע בתוך ההמון. והוא, על פי הגמרא במסכת יבמות, בדף ס"ב עמוד ב', יתיב אז
הלך וישב 12 שנים ולמד והשתוקק לתורה. העמיד בזמן הזה 12,000 תלמידים. אומרת הגמרא, טוב, זהו, כבר הגיע הזמן לבקר את האישה, צריך ללכת לבקר את אשתו, את רחל. אבל הוא אמר בפתח, ומה הוא שמע? אילה דידי צייק, אבל יתיב, עוד 13 שני אחריני. דור הדבר שאמרה רחל, אשתו, אם זה היה תלוי בי, שישב עוד 12 שנה. אז הוא לא נכנס, הוא אמר, יש רשות, הלך ולמד עוד 12 שנה. 24 שנים רצופות של תורה, של השתוקקות למצוות השם יתברך, ובהם העמיד 24,000 תלמידים. וברור שלצערנו כמובן מתו אותם 24,000 תלמידים בפרק אחד. אבל בזקנותו הוא לא ויתר, המשיך לשקוד על התורה ולהעמיד תלמידים, עד שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף ט"ו, שמי יצא ממנו? רבי מאיר בעל הנס. הלא הוא בעצמו היה בן גרים. שאומרת סתם מקניטין רבי מאיר, סתם תוספתא רבי נחמיה, סתם סברא רבי יהודה, סתם ספרי רבי שמעון, וכולהו אליבא דרבי עקיבא. כל התורה נמשכה מקור המים החיים, הלא זה התנא הקדוש רבי עקיבא. וגם הזוהר הקדוש אנחנו מכירים היום של רבי שמעון בר יוחאי. מי זה היה? גדול תלמידיו של רבי מאיר. והלא מי זה? עקיבא בן יוסף, בן גרים פשוט שעד גיל 40 היה עם הארץ. ממש ככה. ועלה והתעלה שהלך עם התורה הקדושה עד שכונה, אומרת הגמרא בירושלמי, כאחד מאבות העולם, ונעשה כתר לחכמי דורו. ואת זאת אנחנו רואים בעינינו. וכי בדורו של האור החיים הקדוש לא היו אנשים משכילים עם רמת השכלה גבוהה? גם היו. וכי אנחנו מכירים אחד מהם היום, איך אומרים? גורניס. כלום, אף אחד לא זוכר שמו של אחד מן המשכילים הללו. ואילו האור החיים הקדוש שהשקיע והשתוקק לתורה ולמצוותיה, לא צריך לדבר במילים. המעמד הוא מדבר בפני עצמו. זה מה שהתורה עושה לאדם. היא מבארת, מגדרת, מרוממת. אז יהי רצון בעזרת השם שנזכה שיתקיים בנו מה שאמר שלמה המלך במשנה: אם תבקשנה בכסף וכמה קונים תחפשנה, אז תביא יראת השם לדעת אלוקים תמצא. יהי רצון שנזכה להשתוקק לתורה ולמצוותיה, ללכת בתורה ובמצוות הטובים שנתן לנו הקדוש ברוך הוא. תודה רבה. והוא התקבע שמו בעזרת השם מורה הוראות גדול בישראל, מורה הוראות גדול בעזרת השם. אני לא יודע, אני לא יכול לדבר